הרכבת רק ב-8 לא, 7 ו-8. 8 ו-8? 7 ו-8. טוב, אז בלי מילים. כוס קטנה של משהו אחר. אין מה להוסיף. תמיד הו קרמלית, תרומת פנים אלינו את מופעת, ובך נביט הו קרמלית, עם אש סביב בורקת ונוגעת, כי את תחת ומתוכנו את עלית, ואין שנייה למעננו את יפית, הו קרמלית, קרמלית. בוקר טוב, אנחנו בטירה נפלאה, ממש נפלאה. כאן ישנו בלילה הראשון, זיכרונות טובים מאוד, ישנו מצוין, אודי נחר, חבל על הזמן. ואני רואה פה פיראט פיראט במאסטריכט, פיראט? מה עושה פיראט במאסטריכט? הבן אדם העיר אותי כבר בשעה 5 מרוב נחירה. בוקר טוב. נמצא פה מקומי שיסביר לנו טיפה על הנוף שאנחנו מתחילים את הטיול. לא יצא. טוב, אני נמצא מקומי יותר טוב. אתה בשעה ימינה? כן. קרקס. טוב. ממש קרקס. בוקר טוב, המשך שידור יבוא. אנחנו מתחילים מהצירה איזושהי קטנה על הגשר שם במאסטריכט לפני שיצאנו. זה המוז, אוקיי, שאנשים בעברית לא יודעים, אומרים מוז, זה מוז. אני מתמודד עם זה מהבוקר, אז אומרים מוז. איך אומרים? מוז. צלם עכשיו את הבמאי, אוקיי? זה גרסת הצלם, יש גרסת הבמאי, אבל פה זה גרסת הצלם, כי כולי שמו אותי כצלם פשוט. ויש חפש ויש צפש. מה ראשי תיבות של צפש? צלם פשוט. זה מקצוע קשה, כי אני צריך לסכן את עצמי רק בשביל הלנדסקייפ. אז אני פה בשביל הלנדסקייפ, תראו את המוז שוב. המנסקייפ זה נורא קשה. עכשיו תראו את הפסל החירות שם. תראו קצת לנדסקייפ, ותראו יש אפילו רכבל בצד שני. תראו את הרכבל שעולה לשם. הלוואי שכולם יודעים לצלם בלנדסקייפ. כן, הלוואי שכולם. אז עוד מעט חבר'ה, אני אוהב אתכם. אם לא תשמעו ממני, זה אומר שהתרסקתי עם הלנדסקייפ שלו. Et même se parer. On dit aussi qu'elle revêt la nuit son manteau de rubis. Elle éclaire nos matins, elle fleurit nos jardins, car la Meuse vient de France et nous chante ses plus beaux refrains. Longeant cités et campagnes, suivant les quais endormis, flânant au pied des montagnes, la Meuse nous sourit, car son flot discret a su en secret unir trois pays à jamais. Elle passe sous les ponts, dans nos prés et nos vallons, murmurant une romance que l'on גיל ושחר ועדן. כל הכבוד, אתם תהיו אורחי הכבוד בווידאו שלנו. יו, איזה תמונה. יו, רודי. זה נשמע ג'אוגרפיקה. Et les pêcheurs joyeux et frondeurs tapinent ses couleurs. הגענו לקילומטר 30, עיירה מאוד יפה בשם דינו, שוב על המוז. תסתכלו פה, אנחנו מעט נשב פה בבתי קפה, הצירה הראשונה, כנסייה, עיירת נופש כזה עם פדלו, מקומיים. בונז'ור. בונז'ור, אני רוצה להדגיש נושא ספציפי, כל הנושא של המבטא פה. זה לא מוז, זה ניז, וזה לא דנה, זה דנה. זה מוז ודינה. אנחנו נדבר לאנאלפביתים אחר כך. מי שיבין, תראו, רק מי שיבין,
המקום הזה נקרא שיבובול. תכף אני אסביר לכם. זה תכף, לא, שיבובול זה משהו אחר. רודי, אתה ראית את הבתים שם עם כל הצבעים, עם השלוש קומות היפים האלה? זה ברור, אני גרתי בבית כזה. מתי עשית? מתי? רוב הבתים זה 3 קומות כאלה. שאי אפשר לעלות. עולה, לא, אתה עולה כל הזמן במדרגות. בילדות? בילדות. בילדות. כן. כשהיינו ילדים, אוקיי, כל הרחובות, השדרות היו עושים מפווה. זה פווה. מה? זה? זה לבנים כאלה קשים, לא מסודרים. ומה קרה לך שם? מה קרה? שברגע שזה רטוב, יורד גשם, זה בעצם כמעט 70% מהזמן כאן. אבל מה קרה? מה קרה? אתה רוכב על זה ומתרסק. אני רוצה לשמוע. נו! לא היה כלום. שהיית ילד, נו. לא הכרתי אותך. נו כבר, תגיד, מה כל כך קשה? לא הכרתי אותך. נו? היינו סביבו שנים. ואז מה? ואז מה? אבל אתה רוצה משהו שלא קשור, הייתי צריך להראות את סוגי המים שהיינו נכנסים אליהם. מתי? זה הפואנטה. מתי? שהיינו ילדים. אנחנו באזור אסטרטגי בלגי, תחנת כוח גרעינית. לא לפחד, לייצור חשמל. אדוני, אתה יכול לתאר לנו מה יש לנו ממול? כן, ממול אתם רואים את שני הריאקטורים, הכיפות העגולות האלה. כן. זה מתחיל לראות, זה עומד להתפוצץ, אז כדאי שנזוז מהר. וואו, תראו איזה יופי, העיר הזאת נקראת גיבה. גיבה או גיבה? גיבת. גיבה. תראו כמה זה יפה פה. זה נהר המוז. מוז. אנחנו עולים למגדלור הזה, או מגדל הענק הזה פה, באמצע הלילה. הנה המבצר הזה, שטיפסנו עד למעלה, ועכשיו הנה כל העיר כאן. פה מסיבה. למטה שם רחוק. טוב, כאן הצפש, הצילום הפשוט, למה? זה שמצא לעצמו תפקיד של במאי, הוא הגדיר את עצמו כבמאי, הוא כל הזמן... או נביא במאי, כן. עכשיו, והוא מתייחס אליי כצפש, צלם פשוט, ואז הוא כל הזמן יורד עליי ותעשי וזה. טוב, שלום. זה עוד בלי בירה, חבר'ה. זה רק על העדים של אתמול. זה על העדים של אתמול. זה על העדים של אתמול. שוב, ניסיון שני על העדים של אתמול של הבירה של היין. פה מודעים לתופעות של אלכוהול שם באזור שמפניה וארדן אחרי בלגיה. הבן אדם, רק שאתה קפה, תראו. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הנוף היפה כאן של חבל שמפניה הארדנים, איך שקוראים לזה, לא משנה. קאט! בוקר טוב, יצאנו היום לדרך ארוכה של 86 קילומטר. התחלנו מגיבה לשרלוויל בצרפת. יערות, הגשם תפס אותנו בדרך בצורה טיפה מופתעת. אדוני? Music played and people sang. Just for me the church bells rang. Now he's gone, I don't know why. Until this day sometimes I cry. He didn't even say goodbye, he didn't take the time to lie. Bang, bang, he shot me down, bang, bang, I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down. אנחנו בסיומה של עלייה ראשונה,
רצינית בטיול, למרות שעברנו 300 קילומטר, אבל זאת העלייה הראשונה הרצינית, ותראו מי מגיע. מי מגיע? מגיע, עכשיו הוא יגיד. אני לא התאמצתי, שמרתי על דופק קבוע. שימו לב, בוא נראה מה הוא יגיד. נו, התאמצת או שהדופק היה... מה? מה? התאמצת? לא רציתי יותר מדי, כי יש עוד הרבה היום. הבנתי. טוב, כמו שאתם רואים, הגענו לבויון, עיירה חמודה ביותר של תיירות פה בארדנים, ממש תיירות יפה ומסודר, ותכף נקבל הסבר קצת. אז כאן יש את המולים. כאן זה המולים. שם יש מסעדה שאנחנו שוקלים ללכת אליה בערב. למה? כי אתה בחרת. זה התחיל בטרינו מקומי, על בשר ציד, ואחר כך סיבד מרקסה, מוגדרה כזה של חזיר בר בתוך יין, קרוקס, ובסוף גם לונש. אני בחרתי את זה. תן לי לסיים. שקרן. ובהמשך, כן. בהמשך יש איזה מקום שאתה רוצה את האפרטיף, אז אנחנו נעצור כי אתה רוצה שאני. את האפרטיף. טוב. במילים אחרות, my way or the highway. טוב, בדרך כלל הבן אדם רוצה להחליט על הכל, ובעיקר לדאוג שהוא ישתה מספיק. אז אנחנו בתחנה הבאה שישתה את הבירה השלישית שלו של היום. אנחנו מתחילים את הסירות בוקר מהשורה 712 של גידולי עץ אשוח לקראת קריסמס פה, אתם רואים? תראו טיפה את המקום שאנחנו נמצאים. לא נספר עד כמה היה קל לעלות פה בבוקר. בוקר טוב. שלום לכולם, אנחנו בלב הארדנים פה. וואלה, כל היום עולים ועולים ועולים. הנה רק דוגמה קטנה לעלייה, הנה זה בא, דוגמה מתקרבת. כל היום עולים ועולים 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 ועולים. אין לנו רגליים ועשינו כרגע שליש דרך. רואים את היערות של הנאצים שם? הנה. הודעה קצרה, אנחנו בקילומטר 38 מתוך היום 72, אבל הרכיבה הכי קשה היום, מלא עליות ודבורים. ועזוב דבורים, זה עליות, זה היום מאוד מאוד קשה. הוא כבר במנה השנייה שלו, אז הוא ירגיש יותר טוב, ופה היינו צריכים לתקן עם 2 מנות, אוקיי? כי אם לא, הוא לא מוכן להמשיך. אנחנו ניסה לתת לכם, לא משנה, זה לא אחד מהכי יפים, אבל בגלל שרק אחד כאן מצלם, שלא לומר מתפקד. בעיקר הוא מדבר לעצמו. הוא מדבר לעצמו. הוא מדבר הפריבילג. אוקיי, הפריבילג מדבר. רגע, אני עולה על אופניים. הנה, הפריבילג שעולה על האופניים ומצלם בשביל כולם את היופי של הכפר הזה. את ה... מצא לעצמו, וונאבי במאי, כן, אבל תראו איזה צילום, תראו איזה יופי פה. מה עדיף, ההוא שכל היום מטנף על כולם? יש צלם ויש וונאבי. תשמע, יש, היום הזה יום מיוחד, כי אנחנו לא מרגישים ככה. רגע, חכה לי. טוב, אין הרבה נפשות פה בארדן, אנחנו כבר עוד מעט בקילומטר 40 של יום קריאה של ממש, אז בין הג'וק הזה שמסתובב לבד ומכסח את הדשא, תגידו שלום למריה, אוקיי, אמן. כן, מריה קדושה, כן. זה ישו, זה לא מריה, זה ישו, זה ישו, נכון? נכון. מה יש לך עוד להגיד? תראו, זה בתים בעצם שרובם הם בתי נופש, בתי קיץ, שחלקם מאוכלסים עכשיו כי זה החופש. בתים יפים, וקאט,
Carlos Santana. Stop the looting, stop the shooting, pickpocketing on the corner. See, as the rich is getting richer, the poor is getting poorer. טוב, אז התחלנו בעלייה של 300 מטר, זה היה קיר, וזה התפרס על פני 50 מטר. זאת אומרת, 300 מטר על פני 50 מטר. ואז התחלנו לעלות בגלים כאלה, וזה לא נפסק. גל, אתה לא צריך לזיז את המצלמה, תשאר במצלמה. גל, לא, תשאר במצלמה. ואז בקילומטר השביעי, רודי שואל אותי, תגיד, מה המצב? איפה אנחנו? אז אני אומר לו, שימו רק עשייה. היום גמרו לנו את הצורה. גמרו לנו. העלייה הראשונה, קילומטר ומשהו, 300 מטר עלייה, לא יכול לנשום. חשבנו שעברנו את זה. ואז, עד הקילומטר השביעי, רק עליות, ירידה קטנה, עלייה, ירידה קטנה. האינטגרל של כל הדבר הזה, זה יותר מקילומטר בתחת. אבל מה שאלת אותי בקילומטר השביעי? אמרתי לך בקילומטר השביעי, ככה זה ימשיך כל הזמן? ומה אני אמרתי לך? זה רק עשירית. זה רק עשירית. בוקר טוב, אנחנו בקילומטר העשירי, יציאה מבסטון בארדן לכיוון וירט, נוף פסטורלי, מדהים, לכל אורך הדרך. עד ש... הנה, קאט. זה בלי בירה. תראה איזה נוף, הנוף של הארדנים. ברוכים הבאים ללוקסמבורג, bienvenue au Luxembourg, או בשפת הבמאי, ברוכים הבאים ללוקסמבורג. הבמאי פה על ידי, אנחנו בכפר של 142 נפשות, בדיוק חצינו את הגבול. בוקר טוב. בוקר כבר צהריים, אבל לא חשוב. לוקסמבורג היא מאוד עשירה, אתם יודעים את זה, קאט. אוקיי, זה trois vierges. זה אף אחד לא יודע בסרט. לא יודעים. משהו עם שלושה. שלושה מה? בירה זה שלוש בירות. בתולות. הבירה זה אחר כך, רק חושב שזה בתולות. המגדל מים הזה, זה הנקודה השנייה הכי גבוהה בלוקסמבורג. אנחנו בלוקסמבורג, 558 מטר. יש לא רחוק מכאן עוד איזה נקודה של 560 מטר, אבל זה באמת הכי גבוה. וכאן, איפה שרודי שמה, זה עוד ממוריאל. בכל אורך הדרך, פה יש בעצם את מה שנקרא דרך החופש, שזה בעצם כל הקרבות שפרצו מהארדנים לכיוון גרמניה בחורף 44-45 והביאו לסוף המלחמה. עכשיו, כל אזור פה הוא אזור של לחימה עיקשת בתקופה ההיא וזיכרונות. נוף מדהים. באיזשהו כפר שעצרנו אחרי הקילומטר 44, נשאר לנו עוד 15 והוא עושה חברים חדשים ואנחנו פה ותראו איזה נוף, פשוט מקום קסום, אין ספק. תכף אני אראה לכם את הדרך חזרה או דרך המשך. הדרך המשך עוברת ביערות שם ממול, שתכף נראה שהכל מסומן, מסודר לאופניים, לתפארת מדינת בלגיה. טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. הוואנאבי במאי ביקש מהצפש לצלם כאן לאורך הדרך. הצפש זה אני, צלם פשוט. למה אתה נכנס בדבריי? סליחה. הוואנאבי במאי ביקש מהצפש... הצפש זה אני, צלם פשוט. טייק 3. הוואנאבי במאי ביקש מהצפש לצלם את הדרך תוך כדי נסיעה, ובמיוחד את הפרחים, במיוחד את הפרחים הסגולים לצד הדרך. הזאתי או הזאתי? למה אתה נכנס בדבריי? טייק 4.
במיוחד את הפרחים הסגולים שהם לזה, ואת היערות ששם... הצפש יוצא לחופשה 5, 4, 3, 2, 1, 0. הכל מדהים. אני אעביר את זה לבמאי. אהלן חברים, אנחנו כאן מגלים את הארדנים. תדעו לכם, יש כאן מעיינות, עצים, אנשים צופרים לנו, הכל בסדר. ומאוד מאוד יפה פה ומעצבנים אותנו, נותנים לנו לדבר. כן. אז זהו. אנחנו הגענו לגרמניה, שם אנחנו נשען, זה התחנה הסופית. אני יכול לשאול איזה שאלה? כן. במקום הזה, מה היו עושים במקום הזה? פה זה תחנת רכבת סופית. אנחנו כרגע בטייק 3. רציתי לשאול אותך, רודי, אולי אתה יודע, מה היו עושים במבנה הזה? היו מעמיסים את היהודים. זה תחנת רכבת. צהריים טובים לכם, אנחנו כאן בכפר גרמני מדהים, שהנה זה הכניסה למלון שלנו, הגענו עכשיו, שנראה ממש כמו זה, כמו דיסני. לא יאמן, לא ראיתי כזה דבר. כל כך יפה. Wait for the cream. Und jetzt muss ich den Reichsminister The zu verdict? seiner anderen Verabredung bringen. פנטסטיק. Wait for the cream. Wait for the cream. The verdict? Und jetzt muss ich den Reichsminister zu seiner anderen Verabredung bringen. טוב, אנחנו ביום האחרון. יום האחרון זה יום קצר, רק 90 קילומטר. הכינו לנו את זה עד הסוף, אבל צריך להגיד את האמת, הכל בירידה. לא, צריך לומר ביושר. צריך לומר ביושר, אבל תבינו שזה הכל תיאורטי, כי זה גם אמור להיות ירידה, איפה שאנחנו עולים כרגע. Les tziganes, tout le monde s'en fout, s'enivre au champagne. Dans tes beaux yeux noirs, je sonde mon amour et mon désespoir. À leur chant est sourd. זה המשך של היום האחרון. בוקר טוב. לא, זה כבר צהריים טובים. צהריים. הנה, פוגשים אנשים מוזרים פה, אלה שהלכו, וזה החבר'ה השותפים שלנו. היי! ופה תראו, ירדנו לאיזשהו כפר בשם רדגר, משהו כזה. משהו כזה, טוב. נצא לעצמו אני אגיד תפקיד לכם, של זה במאי. כמו רוטגר מהטמפיסט שהיה רוצח... שוין. צהריים טובים, המשך של יום האחרון, כנראה שאנחנו לכיוון אכן, אקס לשאפל. אני מאמין שאנחנו עוד בגרמניה, זה לאורך ציר הרכבת הישנה, ופה אנחנו עוברים איזשהו גשר שעברה רכבת די מדהים. אתם רואים? נקודת תצפית, ופה הברנש שלנו הרגיל, הבמאי, כבודו. אני תמיד מופיע בסוף הסרטונים, אז סתם, תמיד מצפה שאני אגיד לך משהו. אין מה להוסיף. שוין. בכל זאת?
בכל זאת זה גשר יפה, כן. טוב. עוד מילה אחת מנומסת מהבוקר? עזוב אותך. טוב, יש כבר אז אווירת סוף קורס פה. עם פרות הולנדיות. אנחנו בהולנד. אז יש פרות הולנדיות. יש גם גשם שמאיים. והבמאי שמשתגע כל רגע. מבטיח ירידות. יש מדי פעם. אחרי עליות. זהו, אז אנחנו לקראת הסוף. אנחנו בקילומטרים האחרונים של הטיול הענק שעשינו, של לא יודע כמה, קרוב ל-600 קילומטר. פה זה גם יורד, אתם רואים. זה די יפה. שים את השריון בתוך תיבה, כבר לא מתים יותר מאהבה. לדולציניה יש שיער שיבה, וכל הגיבורים הלכו אל הצבא. לדולציניה יש שיער שיבה, כל הגיבורים הלכו אל הצבא. דון קישוט אתה יכול לנוע, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט. תשתול כמה חבצלות בגן ותשלם את המיסים בזמן. המלך מת ועל כתרו נפל, וכל המלחמות עכשיו זה על חשמל. המלך מת ועל כתרו נפל, כל המלחמות עכשיו זה על חשמל. דון קישוט אתה יכול לנוע, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט. אנחנו כרגע עוברים ממאסטריכט בבלגיה לעיר שנקראת כאן, אומרים זה הסמל של האיחוד האירופי. סנצ'ו פנצ'ו לדרכו הלך, וכל האבירים קנו אקדח. תהיה רגיל ואל תהיה גיבור, כי אם תתחיל לשבור לא תוכל לגמור. תהיה רגיל ואל תהיה גיבור, אם תתחיל לשבור לא תוכל לגמור. דון קישוט אתה יכול לנוע, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט.